היי, וברוכים הבאים לעוד סרטון בערוץ שלנו. אז הסרטון הזה הוא בעצם סרטון ראשון באתגרים בערוץ שלנו, ואתגר הסוכריות המגעילות. עכשיו רגע, לפני שנתחיל לקחת, אני מסודר בסדר. אוקיי, אנחנו הולכים לטעום בערך כל אחת 5 טעמים, משהו כזה. אני רק אגיד לכם משהו. הריח לא כזה נעים. כן, הריח ממש מסריח, תדברו יותר חזק. הריח ממש מסריח. לא נעים. כן. יש פה כל מיני טעמים, גם טעמים מאוד מאוד טעימים וגם טעימים קצת פחות. אז אנחנו עכשיו נתחיל. בואי נגיד להם קצת מה הטעמים. כן, מה הטעמים באמת תגידי? אז יש פה, רגע. אוקיי, אז כמו שאתם רואים יש את זה כאן. תקרבי. ולנו זה המשחק הזה עם לנו זה גם עם המשחק. לא רגע, תראי להם את השעון אבל. יש פה הנה זה השעון. כן. אז יש פה טעם של הגרביים מסריחות, שזה מסריח. מגעיל. בוא נראה מה עוד יש. יש פה טוטי פרוטי, ימי. כן. יש פה דשא. כן, משהו כזה של דשא, לימון. לימון. יש פה ביצה סרוחה. ביצה רקובה, משהו כזה. פופקורן, ימי. כן. משחת שיניים. נכון, לא. משחת שיניים. זה המשחת שיניים. כן, אוכמניות ומשחת שיניים מתבלבלת, אבל סבבה. יש פה ועוד כל מיני דברים, לא צריכים עכשיו להתחיל לפרט, ואנחנו נתחיל בסרטון ובטעימות. כן, אז זה קצת יכול להיות מגעיל, אז בטוח אז רק רגע, הנה סובבתי, אוקיי, אני סובבתי. יש לנו פה שקיות ומים. איפה שלי? בלי שקית. אני הנחתי אותה פה. כן. אני זכרתי שהנחתי אותה כאן. כן. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נסובב. אני אוציא את זה בכוונה מפה שגם אתם תוכלו לראות. אני חייבת להקיא כבר כאילו. רגע. מה זה יצא לנו פה? רגע, יצא לנו כזה על האמצע, אז דקה אני אסובב. אני אסובב עוד פעם. נו, אדום. אז תראי לי? אדום כזה. אוקיי, אז הטעם שיצא לנו זה. תראי מה זה? תוציא את האדום. זה לא. כן. כן, אז לא, רגע, זה יצא לנו כזה. כן. אוקיי, זה בעצם כאילו אלה, נכון? כן. אז זה בעצם או טוטי פרוטי או מה אמרת? או איפה זה? איזה... או גרביים. או גרביים מסריחות. אז שיהיה לנו בכיף ולחיים. רגע. נעשה לחיים. תקחי וחייבים לבלוע. לא חייב. חייב. אוקיי, בסדר, לא נבלע. לא נבלע. אני אבלע בכל מקרה. אם מי שרוצה. לחיים. מה קיבלת? אני קיבלתי את הטוטי פרוטי! אוי, זה חלק. תני לי ליהנות רגע. נדבק לי בגשר. טעם? תוכל. לא ממליצה לכם טעם הזה. זה לא כיף. בטח שטוב זה כבר נהיה מגיע. אבל אני אבלע כי זאת טוטי פרוטי וזה טעים. אני לא אבלע כי זה גרביים מסריחות. עד כדי כך היה מגעיל. רגע, זה כבר נהיה מסריח פה עם כל שאר הסוכריות, זה נהיה מגעיל. גם הקופסה כבר מסריחה. אז כאילו אמרתי לך לא לפתוח. כל פה בחדר מסריח. מאוד מסריח. טוב. אני הרגע שתיתי אחרי שאכלתי את טוטי פרוטי, אבל זה כבר נהיה מגעיל. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נסובב ונראה מה יצא. תעשי קרוב. רגע. מה זה? יצא את הטעם הזה. הירוק, כאילו. אנחנו לא כל כך יודעים מה זה. מה זה הירוקים? תראי לי. אלה. לא. ואלה. יש גם כאלה. זה יצא בזה. זה כזה, זה. נכון, אבל מה זה? זה. את בטוחה? כן. וואלה, אין לי מושג מה זה. רק רגע, אנחנו כבר חוזרים. אוקיי, אז הירוק. זה בעצם או מיץ אגסים או נזלת. נקווה שזה לא נוזלת. ולחיים. מיץ אגסים נשבעת. כדי כך זה מגעיל.
למה יוצא לי מזל נח? האמת היא שזה גם מגיע, אני פחות אוהבת אגסים. אני לא אוהבת אגס. אבל לא, אני לא אוהבת אגסים. זה גם לך היה את אגסים? מה שהיה לך נזלת? אני רק לא, אני לא רוצה תקי. אני לא רוצה תקי. אני יאללה, כבר... עכשיו אני אספר. נו מה? מוסי בעצם קרה שיצרנו את הסרטון כי היה לי לא נעים בגרון. היה לי מגעיל. כן, בוא נמשיך. יצא לנו על הכתום. שזה או הקאה, מה זה הכתום? או הקאה, או מה זה אפרסק. השני? אוקיי. אבל זה לא יפה. אתם רוצים? תראי איזה צבע זה. לא. זה. את בטוחה? לא רואה? זה אדום. אין אדום. אוקיי, לא יודעת. נו. שיהיה. יאללה, על החיים והעם. אוי! זה הכל יש ריח מסריח. נו יאללה, בואי. חיים. מה אמרת? אפרסק? מה זה אמור להיות? או אפרסק או קי? מגעיל. שנמשיך. תעצרי את זה. אוקיי, בואו נמשיך. זה היה מגעיל. תעשי את זה, תקרבי. לשתינו יצא קי. כן. רגע. מה יצא לך? יצאת לבן. שזה אוקיי. או שזה מגבונים, או שזה קוקוס. אוקיי, אז אני... הלבן... כמו שאמרנו. זה או מגבונים או קוקוס. כן, אוקיי. מגבונים. את מכירה הכל. אוקיי. יצא לי קוקוס, אבל אני לא אוהבת קוקוס. לי יצא מגבונים. זה לא שאני מגעילה. רגע. לא, היד שלי זה. אומייגאד. מה יצא לנו עכשיו? צהוב. מה זה הטוב? כזה. כזה. או אז זה או ביצה או ביצה. או פופקורן. נראה לי אבל עשינו את זה? לא. עשינו את הצהוב. רגע, איזה צהוב זה? על החיים ועל המוות. אני גם כן. יש לי בעיה בטעמים יד שאני קולטת את הטעם. אני קולטת מהיר מאוד. והפעם שאני קולטת את הסוכריות האלה, זה עושה לי בחילה. נא לנסות בבית. לא לנסות. אם כבר יש לכם... כן. רגע, זאת הייתה צריכה לסור. לא. יצא לנו כתום. כתום. כתום עשינו כזה. כבר. אז מה לא עשינו? את זה וזה. אז פשוט נעשה את הירוק לא. הבהיר. בטח כחול. כחול או חום? לא, עשינו חום. חום לא עשינו. עשינו. עשינו לא עשינו. אז אוקיי. נעשה חום, יאללה. שזה או שוקולד או אוכל כלבים. די, אני מרגישה שזה יצא לי. נעצור רגע. יאללה. יצא לי את הבונזו. איך אנחנו אוכלים את זה? איך הכלב אוכל את זה? איך הכלב שלנו אוכל את זה? בואי נעשה את התכלת, כי את התכלת עוד לא עשינו. לא, בוא נעשה מה שיצא. אוקיי, אבל אם זה משהו שיצא לנו, מה כבר? לא נורא, מקסימום. הנה בול על התכלת. אוקיי. זה או משחת שיניים או חוכמניות. אני אוהבת חוכמניות, אבל אני לא... אין לי בעיה גם עם משחת שיניים, אני אוהבת משחת שיניים בטעם מנטה. יצא לי משחת שיניים. מנטה. אבל מגעילה. חוכמניות. אני אין לי בעיה עם משחת שיניים, רק שזה מגעיל מדי. וואי, יש לי מזל. רק בזה. למרות שהמשחת שיניים טעימה. אני מגעילה, אני אוהבת ממש חוכמניות. בסוכריות. בסוכריות, אז הנה, יש לך בורג שבטעות לא תקחי את המשחת שיניים. נמשיך.
טוב, נראה לי שכבר עשינו, יש פה איזה צבע שלא עשינו. רק את הירוק. נכון, את הירוק הבהיר. בעצם אנחנו עושים את הירוק מה זה? הבהיר. רגע, זה כזה, נכון? לא, לקחנו אותו. אל תגיעי אותי. לא, זה הבהיר. כזה כאילו זה הכהה. כן, הכהה. זה מה שלא עשינו. אוקיי, ואיזה טעם אמור להיות? זה או לימון או דשא. שני הדברים אני לא רוצה. אנחנו רק אומרים לכם, זו סוכריה אחרונה. כן, זה אחרונה לסרטון. זה היה קלה, כי זה לא כזה טעים. היא קיבלה את הכל חרא. הכל חרא. אני גם לא כל כך יאללה, נו לחיים. אוי, דשא? או מה? לימון. אומייגאד! בכלל לא זה ולא זה. אוקיי, בעצם דשא. אני רוצה לנעול את השקית הזאת, כי אני לא רוצה להגיע. שימי בצד וזהו, יאללה. עכשיו נעשה קצת... תזכרי את זה כבר. אנחנו סוגרים את הקופסה מהר. מאוד מהר. מאוד. אוקיי, אז עד כאן היה הסרטון שלנו בערוץ היום. מקוות שנהנתם. תנסו אולי גם אתם את האתגר הזה. קצת לדבר. כן. אז זה היה הסרטון... מה באתי להגיד? אוקיי. אז זה סוף הסרטון, מקווים שנהנתם, קצת נגעל, היא נגעלה, אני פחות. אני רגולתי. חשבתם משחת שיניים תהיה לי טעימה, אבל היא הייתה ממש מגעילה. אז ניפגש בסרטונים הבאים ותירשמו לערוץ. אוהבות את כולם, ביי! ביי ביי!